מאמר רבש, אני ראשון ואני אחרון. הנה הפסוק אומר, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוקים. ידוע, דסדר העבודה על דרך להגיע להמטרה, שהיא דבקות בהשם, היא עבודה בעל מנת להשפיע. אבל לפי מה שהאדם קיבל סדר העבודה מבחינת החינוך, הוא דווקא שלא לשמה. כמו שאמר הרמב״ם, וזה לשונו, ואמרו חכמים, לעולם יעסוק אדם בתורה, ואפילו שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. לפיכך, כשמלמדין את הקטנים ואת הנשים, וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותם אלא לעבוד מיראה, וכדי לקבל שכר. עד שתרבה דעתן, ויתחכמו חוכמה יתרה, מגלים להם רע זה מעט-מעט, ומרגילים אותן לעניין זה בנחת, עד שישיגוהו וידעוהו ויעבדוהו מאהבה. עד כאן לשונו. אלא זאת, כשהאדם רוצה ללכת בדרך להגיע להמטרה, שהיא דבקות בהשם, שעניינו הוא לכוון שהכל יהיה בעל מנת להשפיע, אז הוא צריך מקודם לקבל חיסרון, היינו, שלא מוצא סיפוק בעבודה דשלא לשמה. אז הוא מתחיל לחפש סדר אחר בעבודה. כי במה שהיה רגיל עד עכשיו לעסוק בתורה ומצוות, היה על תשתית של רצון לקבל, המכונה שלא לשמה. ועכשיו שהוא צריך להחליף את כל היסוד שלו, שעל יסוד הזה היה בונה את כל סדר החיים שלו, זה תלוי בשיעור שהמצב דשלא לשמה שהוא רואה שדרך זו לא נכונה ואינה נותנת לו מנוחה. ולא ינוח ולא ישקוט עד שיצא ממצב זה למצב דלשמה. אבל מי נותן לו להרגיש בזמן שהוא נמצא במצב דשלא לשמה שעוד לא, שעוד זה לא הדרך הנכונה, ועוד הוא נמצא מרוחק מדבקות השם. בו בזמן שהוא מסתכל על הכלל, שכל הכלל הולכים בתלם הזה, ולמה הוא צריך להיות יוצא דופן? ועוד קשה לו, בזמן שהוא מסתכל על הכלל, הוא רואה אנשים שהם יותר כישרוניים. והם יותר בעל עבודה ממנו, והם מסתפקים מסדר העבודה שקיבלו בזמן היותם קטנים, שאז המדריכים לימדו אותם לעבוד רק בשלו לשמה, כנ"ל בדברי הרמב״ם ז"ל. ואז הוא רואה על עצמו הגם שצרת רבים חצי נחמה, אבל הוא לא יכול להשלים עם המצב דשלא לשמה. אז באה השאלה אם באמת שהוא פחות כישרוני הוא פחות בעל עבודה. ומאין בא לו זה שהמצב דשלא לשמה אינו נותן לו מנוחה. על זה באה התשובה אני ראשון. היינו שהבורא נתן לו את החיסרון הזה. שלא תהיה לו היכולת להמשיך בדרך זו. ולא יחשוב האדם שזה, שזה השיג מחוכמתו עצמו. אלא אומר הקדוש ברוך הוא, אני ראשון. זאת אומרת, אני נתתי לך את הדחיפה הראשונה שתתחיל ללכת על הדרך האמת. בזה שעשיתי לך חיסרון, שתרגיש שאתה בעל חיסרון מבחינת האמת. ואז מתחילה העבודה, שמתחיל לצפות להגיע למצב שידחה אהבה עצמית, וכל מעשיו יהיו אך ורק בעל מנת להשפיע. ואז עליו להקדיש לכך את כל המחשבה והמשאבים העומדים לרשותו. בסוד כל אשר בידך ובכוחך לעשות, עשה. ואחר כך, כשהוא זוכה לדבקות השם, אז הוא חושב שעל ידי יגיעתו בתורה ומצוות, ובהתגברות על אהבה עצמית שלו, והוא חושב שזכה לזה רק על ידי העבודה שלו, שהייתה לו התמדה גדולה, ורק הוא היה לו הכוח לנצל עד תום האפשרות שיש לנצל, עשה לו החיל הזה, שזכה למה שזכה. ועל זה אומר הפסוק, ואני אחרון. היינו, כמו שאני הייתי הראשון, שנתתי לך את החיסרון, כנ"ל, כמו כן, אני אחרון. זאת אומרת, אני נתתי לך המילוי להחיסרון. כי החיסרון נקרא כלי, והמילוי נקרא האור. והיות שאין אור בלי כלי, לכן מקודם מתחילים לעשות את הכלי. ואחר כך נותנים השפע לתוך הכלי. לכן הבורא נתן קודם כל הכלי, שזה נקרא אני ראשון, ואחר כך נתן השפע, שזה נקרא אני אחרון. ובזה נבין את השינוי שיש בין עבודה, שהפועל עובד בעבודה גשמית, באיזה בית חרושת. לבין פועל שעובד עבודה רוחנית. שמסדר העולם הוא, כי פועל שאינו עובד, אינו מקבל שכר. אבל עונש הוא לא מקבל, אם הוא לא עובד. מה שאין כן עבודה רוחנית, מי שלא עובד, היינו, מי שלא מקיים, חס ושלום, תורה ומצוות, הוא מקבל עונש. כמו שאמרו חז"ל, וזה לשונו, בעשרה מאמרות נברא העולם. ומה תלמוד לומר, והלא במאמר אחד יכול להיברות, אלא להיפרע מן הרשעים, שמאבדין את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. וליתן שכר טוב לצדיקים, שמקיימין את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. וכבר נתבהר זה במאמרים הקודמים, ותמצית העניין הוא, שעניין להיפרע מהרשעים, הוא שיהיו היסורים, מה שיש לרשעים בחייהם. שפירושו הוא, כשהוא מסתכל על הרשעים של עצמו, היינו, על הרצון לקבל שלו, ואם הוא רואה שכל מה שהוא עובד עבור הרצון לקבל, אין לו סיפוק בחיים כאלו. ובשיעור שהוא רואה ומרגיש את כל האי-נעימות מהחיים כאלו, על ידי זה הוא מקבל כלי וחיסרון לרוחניות. משום שהאי-נעימות מה שהאדם מרגיש בחיים שלו, זה דוחף אותו שיחפש מקום שיכול לקבל משם חיים. נמצא לפי זה, העונש שהוא מקבל על מה שהוא לא הולך בדרך הנכונה, הוא לא נבחן כנקימה ונטירה על מה שהוא לא רוצה ללכת בדרך השם, הנקרא שצריכים לעבוד לשם שמיים, אלא להפך, זה סיוע, שדוחפים אותו להעושר ולהטוב. לכן יוצא, מה שהוא רואה, עניין העונש, מה שיש לרשעים, הוא בעצמו צריך להרגיש מייסורים שיש להרשעים, וזה סוד מה שכתוב, אשרי הגבר אשר תייסרנו כה. שפירושו הוא, היסורים שהוא מרגיש כשהוא הולך בדרך הלא נכונה, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא נותן לו כלי. כנ"ל שזהו אני ראשון. אבל לא לכולם הוא נותן להרגיש ייסורים, בזמן שהולכים בדרך דשלא לשמה, אלא רק את אשר יאהב השם יוכיח. שזה נקרא שמרגיש טעם של הרשעים שמשוקעים באהבה עצמית, וזה דוחף אותו מדרך השקר לדרך האמת. היוצא מזה שבגשמיות שפועל לא עובד, אינו מקבל שכר, אבל עונש לא נותנים לו על זה שלא רוצה לעבוד. מה שאין כן ברוחניות, שהתעצל בעבודה מקבל עונש, כמו שאמרו חז"ל, להיפרע מן הרשעים, ששם לא נכנס בגדר שמענישים אותו, אלא שמעלים אותו ללכת בדרך הנכונה. לא נבחן זה לעונש, אלא זה נבחן לתיקון. זאת אומרת שיש שני אופני התיקון. א', דרך התורה. ב', דרך ייסורים. אבל זה לא נקרא עונש, אלא זה נקרא תיקון. והתיקון בא לו על ידי ייסורים. ואחר כך, כשכבר יש לו הכלי, הנקרא כלי דה השפעה, במקום שהיה לו מקודם רק רצון לקבלה עצמית, מקבל עכשיו רצון, היינו שהוא מצפה להשם שייתן לו את הכלי, הנקרא רצון להשפיע. וכשיש לו הכלי דה רצון להשפיע, אז הוא זוכה להטוב והאושר. שהיה במחשבת הבריאה, שהיא נקראת להיטיב לנבראיו. וזהו כנ"ל אני אחרון, שהכוונה על המילוי, שמה שהיה חסר לו מקודם, הוא ממלא עכשיו את כל חסרונותיו. אבל זהו רק מבחינת השגחה פרטית. זאת אומרת, האדם מצד עצמו, הוא צריך לומר שהכל תלוי בו, כי רק לפי ערך התגברותו בעבודה, הוא יכול לזכות להמטרה שבשבילה הוא נברא. וזהו נקרא שהאדם צריך להאמין בשכר ועונש. ויחד עם זה, לאחר שעשה את עבודתו, הוא צריך לומר שהכל הוא בהשגחה פרטית. כנ"ל בפירוש, אני ראשון ואני אחרון. ועניין זה, שהאדם יגיע להמטרה, הוא צריך לדעת כי עיקר הוא, כי העיקר הוא, שהוא צריך להגיע לכוון כל מעשיו ומחשבותיו, שיהיו לשמה. כמו שכתוב, כל הנקרא בשמי, לכבודי בראתיו, יצרתיו, אף עשיתיו. ויש להבין במה שכתוב כל הנקרא בשמי, בראתיו. וכי מי שלא הנקרא בשמי, לא ברא הקדוש ברוך הוא לכבודו? וכמו כן, יש להבין מהו הפירוש של הנקרא בשמי. ויש לפרש הנקרא בשמי, היינו שהוא מתייחס אליו יתברך, כמו שכתוב, ישראל עמך, או עמו ישראל, שהכוונה היא שהוא מתייחס אל השם. אז הוא צריך להיות בהשתוות הצורה להשם, כמו שכתוב, מהו רחום, אף אתה רחום. שכוונתו הוא רק להשפיע להשם, שכל מעשיו הם רק למען כבודו יתברך, ואינו דואג לתועלת עצמו. ובזה נפרש כל הנקרא בשמי, זאת אומרת, מי מתייחס אליי? אלו אנשים שאומרים שכל הבריאה הוא רק בראה, לכבודו יתברך, ולא לתועלת עצמו. אז הוא יכול לייחס את עצמו אליי. והוא נכנס בכלל הנקרא עמו ישראל, או ישראל. ואז הוא יכול להרגיש את מה שכתוב הבוחר בעמו ישראל באהבה. היוצא מזה שהאדם צריך לקבל חיסרון שירגיש שהוא זקוק שהשם יעזור להגיע, שכל מעשיו יהיו לשם שמיים. ואז מתחיל סדר העבודה דלשמה. ואז זוכה לדברים כדברי רבי מאיר.